במה ציבורית עם חשיבות לאומית, היסטורית, תרבותית ודתית של העם היהודי, ובייחוד של העם היהודי בישראל, ועל הבמה הזאת משתיקים את כל האישה. אין לכם שום הלכה בתורה, אין לכם שום דבר. מי שעושה דברים נגד התורה מקבל גיהנום, גיהנום תקבלו על זה. אנחנו נאבקות על הזכות הבסיסית להתפלל שחרית ומוסף והלל בראשי חודשים ולקרוא מן התורה כפי שמצווה כל יהודי טוב בעולם. הקדוש ברוך הוא קבע שהאדם הוא אדם וחמור הוא חמור, הוא קבע שיש אישה ויש איש, ואישה יש לה את מה שהיא צריכה לעשות, ואיש יש לו את מה שהוא צריך לעשות, ואסור להרבב. אישה צריכה לחנך את הילדים, לגדל את הבית, להחזיק את הבית, לגדל את הילדים לתורה ולמצוות, והאיש צריך ללכת וללמוד תורה. אבל לא בקול, לא בקול.